באמת להתערב, כל שפה משתנה. כן. אז בזה באמת, יש באמת דעה כזאת שאומרת שלא צריך להתערב. וכיוון שאנחנו עוסקים בעברית יותר, ודרך אגב, הוויכוחים האלה הם בכל השפות שבעולם. שוב, בכל השפות החיות. האם להתערב, האם נצליח להתערב, מה לתקן, בכל, באנגלית, בצרפתית, ביוונית, בערבית, בכל השפות. אבל כיוון שאנחנו עוסקים בעברית, אז אנחנו נביא עכשיו שלוש גישות לעניין הזה. והגישה הראשונה באמת אומרת, באמת לא צריך לתקן. תפסיקו לתקן, תנו לעברית לזרום, והכל יהיה בסדר, אנחנו נ... לא נב... לתקן בכלל, לא בבתי ספר גם. שום דבר. כלום? כן, לא לתקן, אנשים ידברו, הציבור יקבע את שפתו, אבל כפיכה נגיד מי, מי חשב כך. חשב כך בלשן חשוב בשם חיים בלנק, שהוא... Uh, הוא כבר לצערנו בעולם האמת, הוא היה אדם מעניין מאוד שאיבד את מאור עיניו במלחמת השחרור, היה מרצה uh, חשוב לערבית ועסק הוא גם בעברית, אבל בעיקר תחום ההתמחות שלו היה בניבים של הערבית. והוא בשנות החמישים, בתחילת שנות החמישים, התחיל לפרסם טור שקרא לו לשון בני אדם. יש לו גם ספר שהיה כן, שאחר כך, אחרי זה, החרימו אותו כן, אחרי מותו קיבצו חלק מהטורים האלה לספר לשון בני אדם, שבהחלט אני ממליץ ל... אני אוסיף מראה מקום לספר בהחלט, באתר באתר ספר מרתק, בין שמסכימים איתו ובין שאין מסכימים לתזה שלו, אני חושב שהספר מרתק מאוד. וכדאי בהחלט לקרוא אותו, ובאמת הדעה שלו והתזה וה... שהוא מציג בספר הזה היא, אפשר לסכם אותה במשפט באנגלית, leave your language alone. עכשיו, למה אני מזכיר את זה דווקא באנגלית? כי יש ספר כזה שיצא לראשונה בשנות החמישים, אדם בשם רוברט הול, כתב ספר, שנקרא Live your language alone, שפירושו, תפסיק. כן, בסלנג... שלח את שפתי, תנו להם לדבר, הלך להם לישראל, אם לא נביאים הם בני נביאים. כן, משהו כזה, ובסלנג הייתי אומר, עזוב אותך מתיקונים, או משהו כזה, תפסיקו. כן, תנו לאנשים לדבר, שפה זה דבר טבעי, תנו לאנשים לזרום. גלעד צוקרמן כן, ממשיך אפשר את הגישה הזאת, של פחות או יותר. שכן, בהחלט אפשר להגיד שכן, נכון, אבל... אז, אני אז יש... זו גישה אחת קיצונית. כן, ל... אבל רגע, אנחנו צריכים אה, עוד, כן, קצת, כן, עוד כן, קצת, כן, כן, מכמה סיבות. א', כי אנחנו, <laughs> אם נלך <laughs> ככה, <laughs> <laughs> אז אנחנו נגמור את ההרצאה בעוד חמש דקות. לא, יש לי עוד כמה שאלות יש לי, יודע, אני שלח לי לך מרוב, אבל יש לי יותר הרבה שאלות. לא, אבל כדאי קצת עוד, זה לא להגיד משפט. אחד-אחד, צריך להבין <אח> על מה הוא מבסס את זה. אז כמובן הוא מבסס את זה על זה שדובר <אח> ילידי יודע את שפתו. זה לא סביר לומר ש-80 אחוז מהאנשים שטועים כל הזמן, וכל הזמן מתקנים אותם, הם לא יודעים עברית. מי שיודע עברית זה אותם עשרה אנשים, או מאה אנשים, או אינני יודע מה, שהם יכתיבו לאנשים לדבר. וגם, הרי אנחנו גם רואים שבדרך כלל זה גם לא מועיל, בדרך כלל גם אנשים ממשיכים לדבר כפי שהם מדברים. ובוא נגיד, אה, אה, האינסטנציה או הסמכות ה... האחרונה ואולי הראשונה שצריכה להיות, זה הדוברים. הדוברים צריכים לקבוע את צוותם. ולא צפתם. האקדמיה או ולא בופה, האקדמיה שיצומים. ולא שום מתקן לשון. Mm -hmm. זאת אומרת, האנשים, הם יכולים, <coughs> הוא לא שולל את עצם קיום אקדמיה לשון, בייחוד הוא דיבר בתחילת שנות החמישים, אז הוא אומר, הם רוצים להציע לנו כל מיני מילים יפות מהמקורות, ואנשים רוצים לקבל את זה, אין לי התנגדות. אבל א', בוודאי לא לכפות את זה. ב', עדיין, גם כן... אם הציבור יקבל, יקבל, אם הציבור לא יקבל, הציבור הוא הקובע. הוא למשל נותן פה איזושהי דוגמה שהיא לא כל כך נשמעת טוב בשנת 2021, אבל בכל זאת אני חושב שכדאי שנביא אותה עם האזהרה שנתתי עכשיו, שהוא לוקח למשל את הדוגמה שאז התווכחו עליה הרבה. מה הרבים של המילה קריה? אבל כמובן זה דוגמה לדברים אחרים שגם היום מתווכחים עליה. מה הרבים? כי הסתובבו שלוש צורות. היו כאלה שאמרו קריות, היו כאלה שאמרו קריות, והיו כאלה שאמרו קריות. כן, עכשיו מה, נגיד בשתי מילים את ההיגיון של כל אחת מהן. קריות זה ריבוי הרגיל. שמלה, שמלות. שמלה, שמלות, ילדה, ילדות, כלבה, כלבות. קריה קריות. הסיבה שהיו מתקני לשון שהתעקשו על קריות, כי זה נמצא פעם אחת בתנ״ך, אמנם בתור שם מקום, נלכדה הקריות, אבל כך כתוב שם, קריות. אז, אז אולי זה חריג, אבל כיוון שזה כתוב כך בתנ״ך, הרי אנחנו תמיד רוצים לדבר לפי המקורות. כך צריך להיות. ומי שאומר קריות, זה אותו אדם שאומר גם במקום שמלות, שמלות. אז היום, בוא נגיד, היום יש מעט מאוד, אולי ילדים קטנים אומרים, יש לי ילדות קטנות, אומרות, יש לי כך וכך שמלות, אחר כך הן לומדות שאומרים שמלות. אבל יש הרבה שאומרים, למשל, כלבות, מעט מאוד אנשים אומרים. הרבה <אנחנו> אומרים מלגות, מלגה, מלגות, מלגות, מלגות אבל אומרים ו... מלגות בטעות. ויש או... לי חמש. שלבות, מעט מאוד אנשים, כן. חמש כלבות, כן? ומלקות במקום מלאכות. וכמה קסדות אתה mm -hmm. קונה, ולא יגידו כסדות, זאת אומרת, זה, כן. זה דבר שגם היום מתהלך. Okay. ואז, הוא, אז, ואז הוא שואל את עצמו, כאילו, כן, חיים בלנק אומר, מה הנכון? אז התשובה שלו היא כזאת. התשובה המדעית, אני קורא כמה משפטים מתוך ה... ספר, שזה היה מתוך הטור שהוא כתב בשנות החמישים. התשובה המדעית היחידה אינה לא תשובתו של ועד הלשון, כוכבית, אז עוד לא הייתה אקדמיה, אקדמיה נוסדה ב-1953, אז הוא קורא לזה ועד הלשון, אבל התשובה הנכונה היא לא תשובתו של ועד הלשון, ואף לא תשובתו של מילון אבן שושן, שכבר היה קיים אז, אלא תשובתו של אותו בעל עייף, שאשתו הציקה לו בשאלותיה ביחס לכובע שעליה לחבוש. אני מניח שהוא לא אמר כובע, כן? <laughs> כפי שדורשים כמה מתקנים. ושהיא שאלה אותו מה, איזה כובע כדאי שאני אלבש. כנראה שאז לבשו כובעים, לא רק הדתיים, זה היה באופנה שנשים לבשו כובעים, חבשו כובעים כשיצאו החוצה, ואז הוא אומר לה כך, שוב, הזהרתי אתכם, שזה לא בדיוק מתקבל היום התשובה הזאת, תעשי איך שאת מבינה, ושיהיה שקט בבית. אז בוא נגיד, זה שהוא בא למופת, על זה אין עוררין, <laughs> אבל, אבל הרעיון ברור, זאת אומרת, הוא אומר... מה משנה זה חשוב? זה. תגידו מה שאתם לא רוצים, תעזבו אותי באימא שלכם. ומשהו <laughs> כזה, כן. וגם מה שחשוב, שזה ברור שכל כובע שהיא תחבוש, זה לא ישנה כלום לאף אחד, זה יהיה, זה, זה באותו דבר. אז הוא מוסיף עכשיו את ההסבר שלו. כשם שאין ברירה, אלא לבחור בכובע הדרוש לפי האופנה. כך לפחות הוא חשב שאין ברירה. כך אין ברירה אלא לבחור בצורה הדרושה לפי השימוש. ובמידה שאין שימוש נפוץ, תהיה הבחירה לפי שרירות טעמו של הבוחר. עד כדי כך. זו דעה אחת. עכשיו... נוסיף בכל זאת עוד קצת, כי אני רוצה שאנחנו נ, נ, נבין היטב את הגישה הזאת, כי אחר כך נביא גישה מנוגדת, הפוכה. הפוכה לחלוטין. אז צריך קודם כל להבין את הגישה הזאת. אז מה שהוא אומר גם, כשהוא התחיל לפרסם את ה... הגיגים האלה, אז כמובן התקיפו אותו, ואתם צריכים להבין שאנחנו מדברים על שנות החמישים, שהגיעו כל כך הרבה עולים חדשים, שבתוך כמה שנים האוכלוסייה בארץ הכפילה את עצמה מ 600 אלף למיליון 200 אלף, אנשים שבאו מכל קצווי... תבל, והוא כותב שלא צריך לתקן ושידברו איך שבא להם, הוא לא אמר את המילה הזאת, עוד לא הייתה קיימת נדמה לי, אבל, זאת אומרת את הביטוי הזה, ואז הגיב על הדברים שלו אדם בשם יצחק פרץ, מי שמכיר, אתה בוודאי מכיר, יש לו ספר חשוב של תיקוני לשון בשם עברית כהלכה, והוא אז היה לו מדור בעיתון דבר, והוא הגיב על זה, והוא אומר שהדעה הזאת שחיים בלנק מביע, היא מסוכנת. אז הוא מביא כמה סיבות למה היא מסוכנת, אבל סיבה אחת, במיוחד שאני רוצה להתעכב אליה, כי היא מעניינת, הוא אומר, אם אנחנו נסכים לגישה הזאת, ואנחנו באמת נפסיק לתקן, וניתן לכל אחד לדבר כאוות נפשו, אנחנו נגיע בסוף לזה שלא נבין זה את זה, למעין מגדל בבל כזה. אז בשלב הזה,